הטובות של משה, דרמה ישראלית מקורית בחסות מפעל הפיס. טוב, אחרי הרבה הרבה שנים של עבודה קשה וחוסר ביטחון, בדירת חדר וחצי צ'ומקת ביד אליהו, רחוב משה דיין, פינת הניצחון. משה לקח הלוואה אסטרונומית מהשוק האפור וקנה לעצמו קוטג' כפרי מפואר בהרצליה פיתוח. אחר כך משה פתח משרד לגלגול כספים לא שלו. נתן צ'ק פתוח ומילא את הקוטג' שלו במיזוג אוויר. מדיח כלים מקיר לקיר ומיקרווייב שיכול להפשיר בשתי דקות את חצי סיביר. חתיכת מיקרו. משה מעל כמקובל בכספי המפעל, נכנס לאלנה השדכנית ויצא עם אישה יד שנייה במבצע. אישה יפה שהשתלבה בקוטג' הכפרי יפה, רוב הזמן הפשירה או הדיחה, סתמה את הפה. משה פתח חשבון גם בבינלאומי הראשון, קנה לעצמו גם רכב כמו שצריך, BMW 83 עם פלאפון, ככה שיוכל תלפן לאשתו כשהוא יוצא מהעיר, שתפסיק להדיח ותתחיל להפשיר. בהתחלה משה היה מודאג מכל הנושים והחובות, אבל כולם אמרו לו, זה בסדר משה, מה קרה לך? כולם חיים ככה בארץ הזאת. אז משה נכנס לבנק הפועלים, לקח עוד הלוואה, וקנה לעצמו גם ילד חטוף מברזיל, מחובר לאומנת תאילנדית. 2 גרם קוקאין שידעו שם החברה הגבוהה, וכלב צ'יוואווה עיוור עם מחלת אור קשה. הוא היה כל כך מאושר, הוא היה כל כך עליז, שמח, אפילו שכח שאין לו ג'קוזי מרוב שמחה. או מוזס! או מוזס, הרצליה, נייס, נייס. Let my shizzle go. וערב אחד, ערב אחד, משה חזר הביתה מהמשרד. בדרך הוא נכנס לאיזה בר וקנה לעצמו בקבוק וודקה קפואה, בנזונה. שתה אותו ככה לבד באוטו, גלו, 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 עד הטיפה האחרונה. גלו, והטיפה האחרונה. אחר כך משה נכנס לתחנת דלק, קנה ג'ריקן בנזין 94 טרי, חזר הביתה, שפך את הבנזין ככה באמצע השטיח הכפרי. זרג אפור בוער, רץ החוצה מהר והסתכל לך קוטג' שלו נדלק. ופעם ראשונה, פעם ראשונה בחיים שלו, משה צחק. איך שמשה צחק. הוא נשאר שם עוד כמה דקות לראות שהאש מתפשטת יפה. מתחילה לתפוס גם את הבתים הראשונים של כפר שמריהו. ואז משה עלה לאוטובוס וחזר לדירת חדר וחצי המצ'וקמקת שלו ביד אליהו, ברחוב הניצחון פינת משה דיין. כשבאו השוטרים, הוא רק הושיט את הידיים. לא עשה להם עניין. הוא אף פעם לא סבל את הכלב ג'יוואווה הזה. הוא היה סתם בלון, סתכלו בעיתון, יש כאלה הרבה. וזה מה שמשה היה, סתם בלון. השנים הטובות של משה, דרמה ישראלית מקורית בחסות מפעל הפיס.